אנחנו בפלורנטין, אני הולך למקום שבתוכנית שלי ב-i24 News, אני הייתי בחופש, אמרו לי שיש כאן שף שמכין כל מיני מאכלים מוזרים, כולל ג'חנון סושי, שזה נשמע לי מאוד מוזר ובעייתי, אבל אנחנו נבדוק את הסוגיה. שלום. לונל? לונל. לונל? מה זה לונל? זה עיירה בצרפת. לונל? באיזה אזור בצרפת? דרום מערב צרפת. פרובנס. לבדוק. פלסטיק או לא הפרחים האלה? מה אתם אומרים? נראה לי שכן. הנה, לונל היא עיר בדרום צרפת, אזור פרובנס. יהודים שברחו מיריחו לאחר כיבושו של אספסיאנוס, היא נוסדה על ידם? היא נחשבה ירושלים הקטנה במאה ה-12? אני בהלם. איזו בורות. לונל, ספיישל לונל. תמנון, זה היהודים היו אוכלים? תגידו לי. ועוד תמנון צלוי? לא שאלתי אותך, זו הייתה שאלה רטורית. ערב טוב. שלום. ברוכים הבאים, מה נשמע? בסדר. אחרי שלמדתי והחכמתי וראיתי מה זה לונל... לפני שאנחנו נדבר על אוכל, אפשר להציע לך משהו לשתות? אבל לא הגעתי להסתכל אפילו מה יש לשתות. יש לך אותי, אתה לא צריך את התפריט. אני אמליץ לך על הבירדמן. זה קוקטייל... נכון, כי אתה יודע שאני אוהב קוניאק. איך ידעת? כי כולם... אין מסעדה שאני לא נכנס אליה ולא מציעים לי קוקטייל עם קוניאק. אז קודם כל גם אני מאוד אוהב קוניאק, וזה לא, באמת הקוקטייל האהוב עליי. אבל אננס אני פחות אוהב. זה עובד טוב עם האננס. זה עובד מעולה, יש בפנים גם ליקר קינה, שהוא ליקר טיפה מתקתק עם סיומת מרירה, יוצר איזשהו איזון טעמים מאוד מאוד מאוד... יום אחד אני אתהפך ואז אני אוהב וויסקי ואני לא אגלה לאף אחד, ואז נראה מה יהיה. וואי, יאללה, וואי. אז תביא לי. יאללה. נתחיל עם זה ונחשוב. משהו קל לשתות, מים, מה המחיר של המים מוגזים? המינרלים מוגזים? 28 שקלים. למה אתם זולים כל כך? מה קרה? אז תביא, נחגוג עליכם. יאללה. כבר לא 38 שקל כמו כולם. מה יהיה? המחירים, תקשיבו טוב. אתם מכירים אותי. המחירים ימשיכו לרדת. מעכשיו גם על 28 אני אומר לא. אוקיי. אוקיי. אז אנחנו מתחילים. ברוסקטה ג'חנון זה סגנון של ג'חנון של שבת בבוקר. ברוסקטה של ג'חנון, הבנתי. שאנחנו עליה מניחים את הסשימי עם הרסק, נשתה עוד קוניאק, הסחוק. זה נשמע לי בעייתי קח קצת. שטוק. אני מבטיח לך, זה הולך להיות אחד הדברים הכי טעימים שטעמת בחיים שלך. שילוב טעמים מדהים. אתה מכין את זה? אם תרצה אני אכין את זה. אתה מכין פה אוכל גם? אני עושה פה הכל. אז אני אתחיל מלמעלה ואני אמליץ לך על הקובאנה. קובאנה זה לחם מהמטבח התימני. יודע מה זה, יודע. הקובאנה אבל שלה- גם ג'חנון, תגיד, מי תימני פה? אז שף שלנו תימני. כאילו שלא אפשר היה להבין את זה. גם קובאנה, גם... תגיד, יש אתה גם רוצה שאני- לחוך. תגיד, אתה רוצה שאני 30 קילו אעלה פה היום? הקובאנה קטנה? קובאנה היא לא קטנה, היא בינונית. אז ברוסקטה הבנו. אז ברוסקטה קובאנה, קובאנה. או הסשימי או השרימפס, כי אתה חייב לקחת משהו השרימפס? לצד הקובאנה. ומשהו מהמם. אחד... אמ, איך ההמבורגר, אלוהים? ההמבורגר זה טייק אוף שלנו לפרנץ' ביג מק של מקדונלדס, רק שאנחנו עושים אותו בגרסה הרבה יותר מיוחדת וטעימה. גם 3 שכבות עם איולי יין אדום, חמוצי הבית, חסה קריספית, משהו. כאילו, לקחת את מקדונלדס כמודל חיקוי, זה מעליב, אז תביא. כמה אוכל לקחתי, אלוהים, קצת הגזמתי לפי דעתי, אבל צריך לבחון הכל, והאמת, אני, אל תספרו לאף אחד, מת על האוכל התימני, אבל שמכינים אותו נכון, עם החמאה המוצסת והסמנה וכל הדברים האלה, לא מרגרינה כמובן. חסר לו שהוא שם מרגרינה בג'חנון. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. טוב, אנחנו מתחילים בביס. יש לנו פה ברוסקטה ג'חנון, אתה מרים את הג'חנון, מנגב אותו בשמנת ואוכל הכל בביס אחד. ביד? מאוד, חשוב מאוד, וגם הבאתי לך פה מלא מפיות שיהיה לך, ונדבר גם אחר כך, אולי תקבל מגבון. בתיאבון. טוב, זה מנת מסעדת משלן כזאת של ג'חנון. תשמעו, זה מעניין, זה מתחיל לעניין אותי העניין הזה. הסבירו לי שזה לונל הצרפתייה. מה הקשר? מה זה משנה?
וואו. לא, זה אחד הביסים החמודים שאכלתי לאחרונה. קצת חריף, יש פה הרבה סכום. ואני יושב סוף כל סוף במסעדה, שמישהו המציא משהו לבד. אני בשוק. לא גנב את הטרטר שההוא גנב וההוא גנב, ולא לקח את המנה שכולם מגישים בכל הברי יין, אלא המציא משהו לבד. טוב, אני יודע שאתה לא אוהב, אבל השף ממש התעקש שנביא לך פינוק קטן מאיתנו. מה זה, הלחוך? זה לחוך, שווארמה דג. על הלחוך אנחנו שמים אמבנה, שזה תערובת של אבנה ואמבה, קצת סחוג, פילה לברק בתערובת תבלינים בטעם שווארמה, בצל סומק, עגבניית שרי שרופה. מי זה השף? לשף קוראים ינון אלעל. ומאיפה הוא בא? לא באלעל אני מקווה. לא מאלעל, הוא בא מירושלים. הוא גדל אצל אסף גרנית במחנה יהודה. אנחנו עוברים פה על כל המטבח התימני לדורותיו. מהג'חנו ללחוך ועוד מחכה לי קובנה. תיאבון. שמתי לב שבהרבה מקרים, כשאתם שולחים לי את המנות שהם חושבים שהן הכי טובות, הם בדרך כלל גם טועים, לא יודע למה. זאת מנה שבעיניי היא לא מאוזנת. הטעם של האמבה משתלט שם על הכל, חריף נורא, לא מרגישים שום דבר, לא מרגישים את התמנול, את הלחוך, או את כל הנבטים החמודים, העלים החמודים האלה. מישמש בפה של טעם עז של אמבה. וחבל, כי הראשונה הייתה, כמה שהיא נשמעת מופרעת, הייתה ממש עדינה ונעימה. אוקיי. כרגיל לקחתי יותר מדי. יש לנו פה את השרימפס בחמת עגבניות, זאת הקובנה. היא ככה מוגשת. והמטבל שלה שזה סחוג, רסק ויוגורט. תודה. למה נתתי לו לשכנע אותי שאני חייב שרימפסים או משהו ליד הקובנה? בגלל הרוטב. אבל קיבלתי רוטבים. בקיצור, אני אוכל פה יותר מדי עם כל המנות שגם שולחים לי, אבל אני לא מתלונן. זו ממש נראית מנה ספרדית. טאפס חביב, שתראו גם את החתיכות השום הבעייתיות האלה. וואו, מרגישים את החמאה. זה לא כמו הקובנה שאני מכיר, שמגיעה לך, היא תופחת בתוך איזה כלי כזה, וואו, ממש מרגישים את החמאה. רגע, הקונספט היה שאני אקח את הקובנה ואטבול אותו ברוטב, לא? הבעיה של הגעת בה, אתם רואים מה קורה, הוא מתמלא בשומניות הזאת של החמאה. תראו את האצבעות שלי, מנה חביבה מאוד, פלוס. אוהב את הקובנה עם קצת יותר מדי מרוחה לי בחמאה, והרטבים שלה סטנדרטיים. מקדונלדס יקבע פה את העניין, הבנתם את זה? פרנץ' ביג מק. אתה זוכר מה יש בביג מק הצרפתי? למה הוא צרפתי? לספר לך? כן. אז קודם כל יש לנו לחמניית שמן זית שאנחנו מכינים בבית. לא אצלך, במקדונלדס תספר לי. עזוב אותי מקדונלדס, אני לא אוכל. אבל זה החיקוי של מקדונלדס, לא? חס וחלילה. התגאיתם בזה. מה זה הרוטב הזה? היו לי יין אדום. תיאבון. תודה. פעם אחרונה שהייתי במקדונלדס לא קיבלתי כזה המבורגר. בואו נדבר על הפרזנטציה. מאוד יפה איך שמוכנים פה התפודים, הרוטב וגם ההמבורגר, אתם רואים? בנוי ממש יפה, משלוש שכבות. נראה טוב ככה. וואו, אחד הצ'יפסים הכי טובים שאכלתי. הכי קריספי בחוץ, הכי רך בפנים. זה לא בדיוק צ'יפס, כן? זה יותר תפוח אדמה כמובן. אבל וואו. וגם ההמבורגר, למה להישען על מקדונלד בשביל להציג את ההמבורגר? זה לא ספין של מקדונלד. זה המבורגר גאה ומאוד טעים בפני עצמו. נכון, יש לה חתיכת בצק באמצע, שזה כמו שעושים במקדונלד, זה לנפח על חשבון הבשר כנראה, אבל פה זה עובד טוב. אהבתי. נשאר מקום למשהו מתוק? לא. לא? אבל חייב בכל זאת. אני חושב שיש לי קינוח מושלם בשבילך. אתה יודע מה? אתה בטוח שזה אחד המושלם? ב100%. אז תביא אותו בלי להגיד לי מה. תודה רבה. יכול להיות שעשיתי טעות חיי, תכף נדע. אתה לא תדע, כי אתה לא תטעם. הבאתי לך ברד פודינג על בסיס שוקולד בלונדי עם מסקרפונה וענבים מלמעלה. ענבים? רק הענבים שווים את כל המנה, אתה יודע כמה עולים ענבים היום. האמת,
לא נדע. ענבים זה דבר יקר, הבנתי. חבל על הכסף. וואי, זה נראה נהדר. תראו, ברד פודינג זה קינוח אנגלי, האנגלים הכי גרועים בעולם, אבל זה הקינוח היחידי שהם עושים טוב, בעיניי. וואי, רך. אני שובר את הראש עכשיו. הקונספט התחיל עם עיירה צרפתית בפרובנס. עבר לסבתא התימנית של השף, ובקינוח הגיע שוב פעם, לא לצרפת כמובן ולא לסבתא, אלא לאנגליה. אחד הברד פודינגס הכי טובים שאכלתי, נשמע לכם. היה שווה אולי לבוא לפה רק בשביל המנה הזאת. אתם יודעים, אני לא פריק של קינוחים, אבל... וואו. אז אולי בעצם כל הקונספט זה הכל רמאות. ההתבססות שלהם, בואו נודה על האמת, פחמימות זה שהעולם ימות. אם זה בתימן, צרפת או אנגליה. לחיים. תודה רבה. וואי, כמה שורות יש בחשבון הזה, כמה אכלתי, רגע. המוגז, קוקטייל, הבוסקטה ג'חנו, השווארמה זה הקובאנה, השרימפס, הסמש בורגר והברד פודינג. 420 שקלים. כן, הג'חנון הדהים אותי, הרטיט אותי, הרעיד אותי. אמרתי, יש כאן מנה יוצאת דופן, אף פעם לא אכלתי, השף מביא משהו מהשורשים שלו, הטעמים חדשים, משהו מיוחד לחלוטין, ישן פלוס חדש, מרקמים אחרים. הכל היה ממש נפלא, אבל מה עם שאר המנות? אז כאן ראינו גם בינוניות, וגם חלק מהמנות, אחת מהן לפחות ממש לא הצליחה, אז גם הציון יהיה מעורבב, ואנחנו ניתן 7 במדד שלנו.